אומר משה אנחנו משמיעים את הכל, אנחנו משמיעים את הנימה היהודית, אנחנו עוסקים בסדר היום בתודעה אמיתית, מרים לנו ככה בצורה כל כך יפה, ובתוך הרוח הזו אני רוצה לשמוע ממך כמה נימות של אופטימיות. תראה, בקיץ אתה התארחת פה באופן קבוע ודיברנו על סיפורי התיישבות, אתה ואני עשינו יחד מאמץ לעשות גלוריפיקציה למעשה ההתיישבות ביהודה ושומרון, עם סיפורים דומים באסתטיקה ובמבנה שלהם לסיפורים ששמענו על חומה ומגדל ועל העליות הראשונות. ותוך כדי שאנחנו מנהלים את הפינה הזו, קורה משהו נהדר, מתחדשת ההתיישבות היהודית בחומש, אחרי התיאור שבוצע שם בתש"ס"ה, וזה ממש קורה תוך כדי, ועכשיו אתה ואני מנהלים את השיחה הזו כאן שוב בערוץ טוב, כאשר מגפיים של לוחמי צה"ל שוב דורכות על אדמת גוש קטיף. אתמול אתה פרסמת סטטוס שמזהה את המקום שבו צולמו כמה מהתמונות שדווקא האויב פרסם ותיעד נוכחות של כוחותינו שם, בצומת נצרים, קרוב מאוד למקום שבו היה היישוב נצרים. תעשה לנו את החיבור ההיסטורי בין המקומות שבהם כרגע דורכים כוחותינו לבין גוש קטיף שאותו נטשנו בהיוולדנו לפני 18 שנה. טוב, בוא, אני רוצה לתת אוסף של נתונים לגבי הרצועה וההתיישבות. קודם כל, מה זה רצועת עזה? זה חוף הנגב, החוף המערבי של הנגב. הרי כל השטח הזה, כולל יהודה ושומרון, כל ארץ ישראל המערבית, נכלל בשטח המנדט שניתן לעם היהודי. זאת אומרת, ניתן לבריטים להקים את הבית הלאומי בארץ ישראל על יסוד הזכויות ההיסטוריות. הלך העולם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, נתן לבריטים את התפקיד להקים מחדש, זאת הייתה המילה, להקים מחדש, את הבית הלאומי היהודי. הוא נתן את זה ליהודים שהיו מיעוט בארץ, מיעוט קטן, למרות שהם היו מיעוט, כן? על יסוד מה? על יסוד הזכויות ההיסטוריות. עכשיו, אין לנו זמן לתאר את ההשתלשלות, זה שווה תוכנית בפני עצמה, איך עד עצם היום הזה, החלטת המנדט, בוא נגיד לפחות בגרסה המצומצמת שלה, של ארץ ישראל המערבית, מספטמבר 1922, תקפה עד היום כתחנה האחרונה של החוק הבינלאומי, שחל על ארץ ישראל המערבית. באופן שלא יאומן ונשמר. למרות כל הניסיונות הכנים של ישראל עצמה לפעמים לפגוע בזה. כלומר, רצועת עזה היא חלק מארץ ישראל, גם ברור שהיסטורית, אבל גם לפי החוק הבינלאומי, והיא החוף של הנגב. למה היא לא בידינו החל מ-48? כי היה לחץ אמריקאי שמשום מה בן גוריון נכנע לו ב-48, לא לכבוש את עזה כמו שהוא כבש את אשדוד ואשקלון. עכשיו, ולא היה להם מנוף נגדנו, כי הם עשו לנו אמברגו נשק, אני לא מבין למה הוא נכנע, אבל נכנע, לא היו שם הרבה תושבים, אני זוכר נתון של 19,000 ערבים בעזה ב-48. בתש"ח, כן. עכשיו, במסגרת אוסלו, 88% מהרצועה נמסר כשטח A לרשות הפלסטינית. מה שנשאר זה היישובים היהודיים וכמה בסיסי צה"ל על מיעוט של השטח, אבל עם פריסה מאוד מעניינת. כי הפריסה הזאת, ההתיישבות הזאת, הוקמה לפי תוכנית שנקראה תוכנית 5 האצבעות, שהאבות שלה זה רבין ושרון, בממשלת רבין הראשונה, אולי אפילו קודם, אולי דיין קודם. 5 האצבעות זה 5 גושי התיישבות גדולים וקטנים, שכשסיני הייתה עוד בידינו, כשהכי צפוני זה מה שנקרא התוחמת הצפוני על הממד הצר של צפון רצועת עזה, היישובים אלי סיני, ניצנית ודוגית, על שטח שהיה מפורז בכלל ערב 6 שנים, כמו לטרון ביהודה ושומרון. אחר כך היה לנו את נצרים שהיא מדרום לעזה חותכת, מנתקת את עזה מיתר הרצועה, את העיר עזה. אחר כך היה את כפר דרום מדרום לדיר אל בלח. אחר כך גוש קטיף שהוא על חוף הים מבודד את ח'אן יונס. ואחרי זה היה את חבל ימית. חבל ימית, ציר פילדלפי זה התפתח אחרי הנסיגה מסיני. חבל ימית בודד את כל הגוש של עזה מסיני.
והכוונה הייתה אסטרטגית, והמכשיר האסטרטגי הכי חזק שקיים זה לא צבא אלא התיישבות. הקומבינציה של התיישבות וצבא יוצר את הביטחון. עכשיו, אז זה חלק מהתוכנית הזאת היה גוש קטיף עכשיו, מהרגע שבא אוסלו לעולם, אז האצבעות הללו שנשארו אחרי הנסיגה מסיני, עשו את העבודה. כן? הם היו נתונים להתקפות, בסדר, אבל הם עשו את העבודה. עכשיו, היו שם 21 יישובים, אגב, זה מספר דומה מאוד ליישובים בעוטף שנכבשו עכשיו על ידי החמאס, באופן מצמרר. רוב התושבים היו אנשי ציונות דתית, ותושבים שבאו מעיירות הפיתוח שבנגב. למעשה זה היה החזון של בן גוריון, התיישבות חקלאית בנגב, כן? זה הרי שיא החזון של בן גוריון. כן. בוא נמתח את הקו רגע, בועז, לנוכחות של החיילים כעת בשטח, עדיין מעטה מאוד, עדיין מדודה מאוד, אבל מצד שני הם כבר, זאת אומרת, כרגע הם נמצאים בעיקר בצפון הרצועה. כולנו ראינו את התמונות של הטנקים על חוף הים, זה מקום שאנחנו מכירים, זה מקום שישראלים נהגו לשכשך את רגליהם לפני ההתנתקות, או שזה חופה של עזה? השאלה כמה עמוק הם חדרו, כי אלי סיני ודוגית היו שני יישובים על חוף הים. כן, כמה רחוקים הם היו מזיקים? מה הנקודה הדרומית ביותר של הגוש הזה? אלי סיני הייתה על הגדר מהצד העזתי של הגדר, פשוט על הגדר. ודוגית הייתה טיפה יותר פנימה. כלומר, קילומטרים בודדים. אוקיי, ולגבי צומת נצרים שהזכרת אותה אתמול בסטטוס, כמה ישראלי היה המקום הזה? טוב, יש כביש אורך של עזה. כביש ראשי, ונצרים הייתה קרובה לים. כלומר, כשאתה חצית, נגיד מאזור נחל עוז נדמה לי, את הציר לכיוון נצרים, עברת בצומת שבו הכביש, הרוחב, חצה את כביש האורך. זה צומת נצרים המפורסמת. אגב, אנחנו מדברים על משהו כמו 5-6 קילומטרים, רוחב הרצועה זה כלום. אנחנו מדברים על שטח של בדיחה. עכשיו, בצומת נצרים היה בתחילת מה שנקרא האינתיפאדה הראשונה, כלומר מלחמת אוסלו שהיא פרצה ב-2000, היה שם איזשהו קרב בין צה"ל לבין מחבלים, התפתח שם אירוע תעמולה מביך שישראל הרכינה ראש מולו. האינתיפאדה השנייה נדמה לי, שאתה מתכוון. למי שלא היה בעניינים, אז זה היה אירוע ענק. התמונות הקורעות הלב של אבא ערבי שמגונן בגופו על הבן שלו, מוחמד דורה, ובסוף פתאום הילד מת, חיילי צה"ל הרגו אותו. וזה, אני הייתי אז חשוף, הייתי מילואים, ובטלוויזיה של הרשות, ובכל העולם ניגנו את זה הלוך ושוב, שוב ושוב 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 ושוב, ועוררו את כל היצרים, ואת כל האנרגיות של האינתיפאדה הזאת על בסיס הדבר הזה. אחר כך, וישראל כמובן, היהודי תמיד, אתה יודע, אם יש לך אולם משפט ונותנים לכל אחד מכל עם לבחור איזה תפקיד הוא רוצה, היהודי ירוץ לספסל הנאשמים ישר, אז כמובן רצו לשם ולקחו אחריות, ואחרי זה התברר שזה הכל שקר, שלא בטוח שאין לזה מת בכלל, זוויות והמיקומים. ואם מישהו יראה, נכון, זה לא מסתדר, כן. טוב, בועז, אני לוחצים עליה באוזניה להתקדם. הדברים שאתה אומר הם מרתקים, אנחנו עוד נעשה כאן שיחה בעזרת השם שבוע הבא. אני מקווה שבשבוע הבא אנחנו נוכל לדבר על עוד מקומות בגוש קטיף שכוחותינו ביקרו בהם ואפילו תפסו אותם והניפו בהם את דגל התכלת לבן, אבל בינתיים אני אגיד לך, בועז, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אגב, הם לא בגוש קטיף עדיין, גוש קטיף הם עדיין לא בגוש קטיף, נכון, לא בגוש קטיף, אלא בצפון הרצועה. אוקיי, בעזרת השם עוד נשוב לשם. תודה רבה, בועז. כל טוב.